אז אני כאן עם נעמי. היא חוגגת יום הולדת 11. באתי להיות המתנה שלה, להפתיע אותה, למרות שהיא ידעה על זה. אני ידעתי. אנחנו מתרגשות, נעשה לנו כזה יום הולדת כיף. הגענו לחדר של נעמי, וואו, אומייגאד. אני הצבתי הכל. את הצבת את זה? כן. תקשיבי, חדר מהמם. איך אני אוהבת את הקיר הצהוב. יואו, איזה יפה. זה פינטרס. נכון. יואו, זה מהמם. שמים כאן תכשיטים, וואי, גם אני צריכה כל זה. זה יכול להיות, אבל אפשר לשים על זה כל דבר. זה הכתר יום הולדת. הופה, מהממת. יואו, איזה רעיון חכם לשים כאן את המערכת שעות. מיניון! יומנו של חנון, אני שרופה על זה, קראתי את כל... יש לי את כל הספרים. יואו, אני קראתי הכל. אני אוהבת לקרוא. יפה. כל הכבוד שאת קוראת ספרים, אני צריכה ללמוד ממך. הנועם הצעיר. מה זה? מה קיבלת? זה מין תחרות כזאת בבית ספר שלי, ויש עוד בתי ספר, זה ממש ארצי. נאום על אהבת הארץ, מדהים. כאילו פה אני שמה תעודות כאלה של הצטיינות כזה, כל מיני. יפה, יפה. לימוד שחייה. את שוחה? היום בבית ספר חוג שחייה. וואו, את יודעת שאני לא יודעת לשחות? יש לה אוסף סקרנצ'י. תקשיבי, אני חולה על סקרנצ'י, כמו שאת רואה, יש לי על היד. הנה, גם לך. תמיד מעניין אותי, את צופה בסרטונים, נכון? מאוד. אז מה את הכי אוהבת לראות? אני אוהבת... את ניקיטה. אמא שלה ממש אוהבת שכל פעם שאני מדברת על ניקיטה. אז כזה ניקיטה. אני אוהבת לראות, כאילו אני אוהבת כאילו ולוגים רגילים כאלה. כן, ולוגים של היום יום, נגיד זה. כן. את תראי את זה? כן. ברור. זה כזה ישן כזה. כן, זה כמו פעם. פעם היינו משתמשים בכזה. עכשיו משתמשים בטלפון. או פשוט דיגיטלי. עבודה באיזה מקצוע? אנגלית. באנגלית. ומה זה אמור להיות? זה כאילו בית החלומות, וכאילו אמורים לכתוב את שמות האביזרים. וואי, מגניב. ממש לפרטי פרטים רשום כאן. רשום הישרדות, הם כאילו רואים הישרדות? כי אח שלי בא ואמר, למה לא רשום סורווייבל באנגלית? נכון, כי זה אנגלית. כן. אז מיכל, אמא של נעמי, הכינה לנו ארוחת בוקר, מה זה מושקעת? אין על מיכל. ככה זה, לאמא שלה קוראים מיכל. מיכל מפרגנת למיכל. נעמי, עכשיו תעשה לנו Welcome to my crib. את יודעת מה זה? ברוכים הבאים לבית. כן, זה היה ככה ב-MTV. כשהייתי ילדה קטנה, ואימא שלה מיכל מעצבת את הבית, מה זה יפה? סלון, כאילו ספורט, זה צבעוני יותר. מהמם. עכשיו גולת הכותרת שכל מי שנכנס לבית רואה את זה כזה. וואו. כשנכנסתי הדבר הראשון שאמרתי זה, וואו, מה זה הארון המדהים הזה. פה זה הקדר של אימא. אני בחרתי את זה, אבל בסוף החלטנו שזה יותר מתאים לחדר שלה, אז שמנו... וואי, מה זה העיצוב המדהים הזה? זה נראה כמו בית מלון. זה בדיוק מה שהיא אמרה. וואו, זה השירותים והמקלחת, איזה יפה! איך אני אוהבת את הכחול. כן, אני גם אשבתי, כאילו, תראי את המרצה. יואו, מדהים, אני מתה על זה. חדר של אח שלך, איך קוראים לו? אורי, והוא סוג של גיימר. אני אוהבת את זה, לניקיטה היה כזה, בול. יש לו כאן את כל העמדת גיימינג שלו. הוא שים את המיטה לכיסא. האמת שאימא עשתה גם מצעים. פה זה כל הדברים של הצופים שלו. הוא גם בצופים? כן. יפה! אורי, אנחנו משתלטות לך על החדר. זה החדר מקלחת שלהם, של הילדים. הוא מהמם, הוא מתאים לחדר שלך, צהוב וצהוב. הגענו למטבח. גם זה אמא שלך, הכל עיצבה. הכל זה מיכל, חברים. יואו, איזה יפה זה! נבהלת? ועוד ילד מהכיתה שלי, קיבלנו את אותו ממוצע בערך. כמה אמרת? כאילו, 93.5. וואו, חברים, היא מצטיינת. איזה אלופה. עברית 100. ושתבינו, הכל אצלה מעל 90. וואו, מדהימה, כל הכבוד. מתמטיקה ומדעים זה פחות. כאילו, זה 90, ואני... זה מעולה. סטורי טיים. האמת זה היה ממש מזמן יחסית בחורף. אני הלכתי לצופים בהתחלה כי כאילו אמא הייתה גם צופיפניקית. אז אמרתי טוב, זה נעשה. אז אני הולכת כאילו לצופים,
קבוצה והיה שם מלא בנות, אני לא מכירה, זה מבית ספר אחר, ואני ניסיתי לשכנע בנות מהכיתה שלי, זה לא שלא פשוט אף אחת לא באה, אף אחת לא רצתה, אף אחת לא התעניינה, חוץ מאיזה אחת שרצתה להצטרף בסוף השנה. ניסיתי להיפתח, כאילו ביום הראשון כזה, לא הרגשתי... לא הרגשת שייכת כזה? כן, כולם בבית ספר מעיין, ואני בבית ספר אחר וכזה. מביך, כאילו, לא ידעתי מה לעשות, מי שהיה שם בשבילי זה רק המדריך. והרגשת לבד. סוג של, כן. ואז אחרי זה, אז חילקו אותנו לקבוצות, זה היה אני ועוד שלוש בנות, אז הכרנו וזה. גם אחרי זה הצטרפה עוד מישהי וזה. ואז, כאילו, עברה כבר שנה שאני כבר מכירה אותם גם בטיולים, הכרתי עוד בנות בקבוצות אחרות גם, אז כאילו, ממש השתלבתי. ובשנה הבאה כבר הצלחתי להביא מישהי, עוד מישהי מהכיתה. יפה. כן. אז עכשיו את מרגישה יותר שייכת? כן, אני לא מלכת החבורה. לא, זה בסדר. מלכת הצופים. אני מרגישה עכשיו יותר טוב, למה? בגלל שכאילו, אני יודעת שחלקן הולכות להיות בחטיבה שאני הולכת להיות, וככה יהיה לי היכרות מוקדמת. את רוצה לתת לנו טיפ איך הצלחת כאילו מי להיות לבד, ללהיות עם אנשים ולהרגיש שייכת? לא להתבייש להכיר אנשים. להיפתח לאנשים חדשים. אתה חושב שישנאו אותך ואתה שונה מכולם ואתה לא מכיר אף אחד? אחרי זה שאתה מכיר זה משתלם לך בעתיד. אז בעצם להתחיל לדבר עם אנשים. אנחנו נצלם עכשיו טיק טוקים. איזה מהם? כן. זה נראה כאילו אני יותר גרועה ממך. כן, את תהיי יותר גבוהה ממני. את תעקפי אותי. תכירו את... היי. ליאור, חברה של נעמי, שבמקרה היא התקשרה ואז עשינו לה הפתעה. איזו עוגה מהממת. יאללה, מדליקים את הנרות יותר נכון. היום יום הולדת, היום יום הולדת לנעמי. היי, יום יום הולדת לנעמי. שנעלמה, זהו. עכשיו היא תחגוג 12, היא תחזור. נכון, היא הביאה את הכתר. עכשיו אפשר לשמח וזה לפורח, היום יום הולדת לנעמי. היי! תבקשי משאלה? אבל לב. מזל טוב! הלו! איזה כיף! אתם לא מבינים איך אני שמחה? מיכל קודם כל באה אליי, כי הייתה פה באזור. היא באה על הבית שלי. דקה, הפעלתי את המיקרופון שלא צריך. זה עובד. זה עובד, זה עובד לבד. אז היא באה, ואני כל כך עפרתי לה שתביא איתה את המצלמה הגדולה, והיא סוף סוף הביאה אותה. הקשבתי לה, אפילו שביותר כבד, אבל הסאונד יותר טוב והאיכות יותר טובה. הרבה, כאילו תראי, רואים את הכל, רואים. מה אתם אומרים? איך האיכות? אתם אוהבים? כן. אני מתה על האיכות הזאת. כן. ולמי שלא שם לב, חזרתי לבלונד, למרות שעדיין במצלמה זה נראה קצת ג'ינג'י. תראי לנו, תראי. דקה. היא בלונדינית. זהו, אני בלונדה. אומייגאד. כל הג'ינג'י היה. היה לה אדום לפני איזה פחות מכמה ימים. אימאלה, לפני איזה שלושה ימים עדיין הייתי ג'ינג'ית. יואו. ואז אמרתי, די, זהו. הגיע הזמן לחזור לבלונד, אז הלכתי ועשיתי, למרות שיש עדיין קצת גוונים של אדום, כן. אבל לאט לאט זה ירד. וואי, זה מהמם. תודה. מוש מוש. מוש מוש. הגעתי למשרד המטורף של טל, של מלאיה. והמסודר סוף סוף. כן, תראו איזה מסודר. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, פעם קודמת זה היה נראה אחרת. ממש. תסתכלו כמה שידות. איך זה ממש כאילו מקופל יפה. יש כאן את כל הקולקציות, גם הישנות, גם החדשות. כן. חברים, למי שלא יודע, לטל ושאובתי, יש את מותג הבגדים מלאיה. לא ספונסר, אבל בכיף. פרגון מהלב, כן. לא, באמת, אני לובשת את הבגדים שלה, כמו שאתם יודעים, ובאמת שאני ממליצה, ואומייגאד, איזה קיר יפה. וגם החלום שלי זה שכל הקיר יהיה כאילו מלא תמונות של מלאיה. וואי, מגניב, ממש אהבתי. מהמם ברמות, ויש כאן את כפתור הכסף של טל. וגם אהבתי את המשרד החמוד הזה. אני אשים לכם את הקישור של האתר בתיבת מידע למטה. אם אתם רוצים לרכוש לעצמכם איזשהו פריט כושר. יש מלא נחמד עכשיו.
יש הנחות? יש סייל עד איזה 60% הנחה. תביא לנו קוד. יש לנו על כל האתר 10% הנחה. קוד רק לעוקבים שלי, את מביאה? תביא. יאללה, מיכל 12. יאללה. באנגלית, מיכל 12. 12% הנחה. מדהים, מעולה. ראית? הצלחתי. ככה, אני מלחיצה אותה, תביאי לי קוד. תקשיבו מה גילינו. אני מדברת לי, אומרת אחותי. לובשת מלאיה. אני באמת לובשת מלאיה. היא באמת לובשת מלאיה. הנה, זה נראה כאילו אני מראה את התחת, אבל לא. יואו, מהמם. אני מתה על זה. זה השורט, איך קראת לזה? ריב. שורט ריב. שורט מונטה ריב. והוא נוח בטירוף. לא, כאילו, לא בגלל שטל מאחורי המצלמה. אני חולה עליו, ואני לגמרי ממליצה. יואו, מהמם. עכשיו אני הולכת למשהו שחיכיתי לו כל כך הרבה שנים, אני לא צוחקת. לא חשבתי שהיום הזה יגיע, אשכרה. והנה זה קורה, סוף סוף. אני הולכת לפגוש עכשיו, אחרי... וואו, אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה פגשתי אותן. את טל, מן הסתם ראיתם שפגשתי עכשיו, אבל את מיטל ימר לא פגשתי מלא זמן. נראה לי איזה שנה אולי? ואת ליאת מקלר לא פגשתי שנים. אני מדברת איתכם על היוטיובריות של פעם. תגידו לי אם אתם יודעים על מי אני מדברת, אם צפיתם ביוטיוב של פעם. כן, תגידו לי אם צפיתם בנו בתקופה הזאת של 2013-2014. נעשה ארבעתנו מפגש ייחוד. זה נוסטלגיה, אני מרגישה כאילו זה מפגש מחזור. בתקופה של יוטיוב של פעם היינו ממש חבורה, ועדיין שמרנו על קשר, ויש לנו גם קבוצת וואטסאפ ביחד, וסוף סוף הצלחנו למצוא זמן שכולן יכולות להגיע. אז יאללה. שלום. לונג טיים. שלום. תקשיבי, אני מועדת. אני מרגישה כאילו פעם ראשונה אני פוגשת מישהו שאני ממש אוהבת. יאה, וואי, גם ליאת אמרה את זה פעם שעברה. אני מעריצה אותך. גם אני שלום, תקשיבו לו. מה זה אכפת? כן, זה חתול כזה, זה מיקרופון. היי. כבד. יו, מיכל, הגעתי אלייך. אומייגאד. אומייגאד. גבת. או, איפה התאורה? או, התאורה. אני אדליק לך, כי... וואו, מדליקה לי תאורה. יוטיוברית לתפארת, חברים, לא סתם יוטיוברית. אמתה לי סרטונים. נראה לי שזהו. לא, נראה לי שאת תחזרי אחרי הסרטון הזה. חברים, תגידו לה לחזור, לה ולאליאת. כיתה עדיין מעלה, ואני מעלה. שליאת, שליאת, בוא נציג לה. היא פגשה את ליאת. נכון. לפני כמה זמן? לא מזמן. כמה שבועות. אחרי כמה שנים שלא נפגשתם. נכון, נכון. אחרי זה כמעט עשור, טוב, הגזמתי. לא, אבל הרבה שנים. כן. אנחנו נפגשנו. נכון. זהו, חמודה, התלהבה. אני כאילו מבישה אותה, אבל זה לא. לא, זה בסדר, נעשה לה בושות. כן, זה היה מוזר. והנה, מיכל היא לא מוזר לי, אבל... כי היא אמרה לי עכשיו... זה היה מוזר, כאילו. כן, נכון. מרגיש שכאילו כאילו פגשתי אותך אתמול. אמרתי, וואלה, כן, מרגיש קצת. כן. כן. כן? טיפה. לא, תשמי, לא השתננו, חוץ מזה, טוב, כן, השתנתי. גבעתי. נכון. יש חיבור מיוחד של מעבר לזמן. נכון. אנחנו לא יכולות לדבר מלא זמן. ואז כאילו... ולהגיע מאותה נקודה, כאילו אנחנו בסטיות. לגמרי. כן. אני אוהבת קשרים כאלה, זה חשוב. אם יש לכם את האנשים האלה... יש לי, אתן. למרות שאנחנו מדברות הרבה. עכשיו לאחרונה... אני חופרת לכן על סטוריז. אתן חופות לי בוואטסאפ. את טובה בלשמור על הקשר. אני נעלמת קצת. אבל כאילו, הנה, זה עובד. כן, חייב את החבר הזה שיודע לשמור, והחבר הזה שלא יודע לשמור. מה זה מתאזן? לגמרי. אי אפשר ששתיים יהיו... נכון, אי אפשר. צריך שתיים לטנגו. כן. אבל אם זה נגיד שתיים יודעים לשמור על קשר, אז... נכון. זה לא הצד שלי. אוי. זה ממש שתיים. אני יכולה לגעת בו. בואי יופה שלנו. תוציא אותי. למה? וואי, זה לא אמיתי. אני עדיין לא מרגישה שזה אמיתי כי היא לא עוברת פה. כן. נראה כאילו מסך כזה. כן. אני באתי להגיד לך, וואי, באמת נמוכה במציאות. לא, מאמי, אנחנו באותו גובה. זה לא אמיתי שאני רואה אותך. אומי גאד. קודם מיכל. קודם אני. יאללה, תקשיבו. הייתי צריכה לראות מה קרה לי לפני שבועיים שראיתי את מיטל. היא ממש התלהבה בטרו, כאילו ממש התלהבה. שהיא הייתה בשוק. תקשיבי, אני הייתי באוטו, וידעתי שאני נפגשתי עם מיטל, וקבענו וזה, וחיכיתי לה,
פתאום היא עוברת ככה, מודה להיכנס לי לרכב, אני ככה, אוי, וואי. ואני חייגי לה, אני לא יכולה להסתכל עליך, אני לא יכולה להם שקילות מתת ואני רואה אותך שוב. איזה עזור לראות אותך. מהממת. אימא לחיים שלי. איך היא לא חיבקה אותך? כי עכשיו אותך אני אתמבית להם, חיים שלי! טוב, הם כבר נפגשו. וואי, את נהיית יותר יפה, כאילו, מרגע לרגע. תמיד הייתה. לא, תמיד היית יפה, אבל את לא מבינה איזה יפה את היום, כאילו. אין. במציאות היא גם יותר יפה מהתמונות. וואי, אני נשמעת עכשיו מה זה. לא. וואי, זה ממש לא ביחדתי. לא, בקטע טוב. יפה שלנו. וואי, אני בלי שיער, בלי איפה. לא, את באמת, את נראית מהמם. כן. וואי, אני יודעת מה זה פרחה, כל הוולוג אני רואה. איזה חמודות הן, אבל סתכלו איזה חמודות הן. רגע, תראו איזה חמודות הן. תראו, איזה לוק. איזה לוק, זה לוק ביי. תראו איזה חמודות, אתם שתכם איזה ביי. וואי, רגע, אמרתי שאת יפה גם, גם את יפה. אני בסדר, אני לא צריכה לשמוע את זה. יו, איזה דירה מהממת. יו, נכון, היית פה. וואי, ביטו. כאילו, קצת לא סידרתי, אבל... איזה, וואו. כן. את רוצה? אוקיי, הייתי בוחרת השטיח הזה. וואי, מהממת. שוק לראות אותך, חיים שלי. ממש, ממש. אני בשוק לראות אותך. את הגעת לגובה שלי. את היית יותר נמוכה. לא, אני לא. כן. לא, אני לא. את יותר גבוהה ממני? 1.50 מטר ו... אני לא אומרת. מה שנותנים לי, אני שמחה. היא בגובה שלי. תני לי, מה את חושבת? 55 כזה, 4. היא בגובה שלי. נו, יפות שלי, תעמדו ביחד רגע. מה אתן... אני יותר גבוהה. טוב, את יותר גבוהה, כן. נתנו לי פעם 60, הייתי... כן, ברור! אמרו 57, כן. אני הייתי בגובה שלהם, בכיתה ו'. יואו, את תוקפת אותנו בחצי גוף. מאמן. מקסים, וואו. מוקבן! מוקבן! מקדונלדס, את זוכרת שעשינו את זה לפני כמה שנים? עשינו סרטון מוקבן, אני אשים לכם קישור אם לא ראיתם. בלי עריכה, בלי קאטים. דיברנו הרבה שטויות. חפרנו, דברים מעניינים. היה מצורנו מוצח. אני הייתה יכולה בלי עריכה. אני, זה היה לי ממש קשה, תקשיבי, אני אמרתי מלא דברים חסרי טקט. גם אני. את יכולה להגיד. נכון, זה עם עריכה, אני עכשיו כבר כאילו. אני אצנזר, אני אעשה לך ביפ. לא, גם עכשיו זה עם עריכה, אני נכנסת עמוד עם עריכה ואני כאילו... זה בדיוק מה שאכלנו גם בסרטון, אז אין, היא חולה על מקדונלדס. לא קמפיין. אני שותה אבל. קיצר. בתיאבון. בתיאבון. מוקבן. מוקבן. איך אני אוהבת אוכל, וואי, אוכל זה אושר, אין. ברור, מה. וואי, תאהבת את זה. אני קצת משתנה, מול המצלמה מול הזה, אני כאילו כזה... אני חושבת שזה. את לא באמת משתנה, אבל כאילו יש... אני אומרת דברים אחרים. זהו, אני מחבה. כי אם הייתי מדברת למצלמה, הייתי אומרת כזה... וואי, איך אני אוהבת אוכל, כאילו. נו, מה שונה? אז מי? אוקיי. לא, אני יוצאת סתומה ככה, אני לא עושה את זה. לא נורא, אני אוריד בעריכה. אני לא אוריד. הכל טוב. סתם להוריד? לא. מי זה? היא תמיד מתלבשת יפה, פציצה. על המסיבה! מיטל שמה לנו שירים של פעם, ריאנה, וואו! קופירייט, יאללה! אנחנו עכשיו מתארגנות, אנחנו יוצאות ביחד למועדון של מוזיקה של פעם, שזה אנחנו הכי אוהבות. מיטל שלנו מתארגנת לגרל, וואו! Thank you. איזה מהממת. ליאטו שלנו גם מתארגנת לביוטי גורו, איפה את? מי זאת? איך את מתגעגעת לימים שהיית ביוטרית? לא מאוד. עכשיו את כאילו ביוטרית בלייב. ביוטרית בלייב? לא באמת. וואי, בחיים לא ראיתי את זה. עושה כלום ושום דבר. מתאפרת. Still in the brows. קיצר. כל הלילה שהגיע אותי זה.
אומר לי, יצרי, רק דבר. מה תקלדבר איתי? אני מירב תבי. וואי, גם אני. זה הזמן שלכם, שאם אתם נהנים מהוולוג, אתם מוזמנים... לעשות לייק, להירשם, להפעיל את הפעמון, להגיב תגובה. יפה. לעקוב אחרי מיכל באינסטגרם, בטיקטוק. מי זאת היוטיוברית הזאת? וואי, אבל תראי, אני... זה בקושי רב, את רואה, אני מגמגמת. לא, לא, את מצליחה, את אומרת את זה יותר טוב ממני. ליה צופה לי בוולוגים. וואי, אני יודעת? יותר מכל הצופים אני יודעת הכי טוב על מיכל. די, אומייגע, היא יודעת מה, אפילו... מה, איזה פרטים אני מביאה לך? כן. ראיתי אותך בזה, אכלת את זה, עשית את זה, היית פה, אמרת ככה. נכון. אוקיי, תראה לי מזה. מיטל הוא שתעשה לי שיער. Yeah. Let's do some cuckoo. כי השיער שלי נראה מזעזע. וואי, את כאילו חתוכה מרוב שאת גבוהה. כיף לך, בא לי גם. כיף לי שאני חתוכה. ככה כזה? כן. אז רגע, לא, את יכולה לעמוד רגיל. אוקיי. את טלנטית ואני... יפה שלי. זה שלך? חיישה. זה התחיל בצחוק, אני התחלתי בצחוק להגיד יפה שלי כי זה מצחיק אותי, ואז זה כאילו נתקע באמת. כן. זה קצת... כן. האמת שאף פעם לא באתי לפה, מיטל. אז הנה, תמיד יש פעם ראשונה. מיטל מזמינה אותנו. נכון. לפות שלי, אני הייתי עסוקה, עכשיו אני לא עסוקה, אז הנה, אתן רואות אותי. אתה סיימת תואר? סיימתי שנה א'. די! מתוך שתיים, הכל טוב. מה? זה תואר הנדסאי. Oh, you love me, I feel to me. מתי זה נגמר? לא, לא צריך לעמוד שם בכניסה בביו ברגע שזה נראה לך לדעת. כל בסדר, תגיד על רגע טוב. באיזה שעה זה נגמר? ביי, ממש, את בארבע בבוקר, איפה? וואו. את לא צריכה להיות בכל האירוע היפה שלי. טוב, אני לא מבינה. היית הולכת בבארבע. את יודעת כמה זמן לא יצאתי למועדון? אז הנה. נראה לי מאז שהתחלתי לצאת עם ניקיטה. זה מביא לי ילדה עם שר חנק. יואו. אני חושבת שיהיה לך ילדה מטולטלת. כן. האמת, בא לי טלטלים. כן, תמיד אומרת את זה. כן. תמיד הדשא של השכנים. נכון. וואי, איזה יפה! כן, גם נעשה לך ספרייפו. וואי, וואי, תעשי 360. וואי, רגע. מייחלוש. יפה. תודה. תנקס. קבלו את החדר של מיטלוש. הוא משכן חמוד ואני צריכה לעשות פה. הוא מושלם. טאמבנייל. 3-4? וואי, איזה מרגש. יאה, איזה טאמבנייל. שנים שלא עשינו ביחד. יאללה, יוצאות למועדון. איזה מהממת. חיים שלי! זה חיים שלי! שהיא מקודם אמרה מלא חיים שלי, חיים שלי. כן, היה לי מטיף חוזר. חזרנו מהמועדון! היה כיף ומעייף! וואי, כמה רקדנו, אימא, לא? Around the world, around the world. יאללה, תה ועוגיות. ולישון. ותה, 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 מי שמבין מבין, ותה. חייב. אנחנו עושים פה עם הזומים. תגיד לנו מה השאר. בואי, מה זה שומר מסך בגיד הזה? מה כתוב לך? Keep taking care of yourself, even when you're tired. להכל, וואי, באתי אשכרה לקרוא את הכל, מזל שאמרת ש... לא, זה affirmation, זה אלף פעם. למה אלף פעם? כדי שתזכרי את זה וזה יישב לך בתת מודע. 5-5-5! פעם ראשונה שיוצא לי לראות ככה מספר. וואי, איזה תאורה, תקשיב. השעה 5-5-5, אז אנחנו כאן, עוד לא הלכנו לישון, ובוא נראה מה מיכל וטל עושות ברגעים האלה. אין לי מושג איפה הן בכלל. יש פה אלפי חדרים. וואי, כאילו לא נעים לי, אבל כזה... כאילו, מיכל של הוולוג תעריך את זה, נראה לי. אויש, תראו את ה-BYF שלי. את יודעת, אני כל הזמן מסתכלת על המסך, אני מרגישה כמו אלה שלא יודעים לעשות וולוגים. נכון? אבל זה בסדר, זה לא מצלמה שלך. את יכולה לעשות את זה. כן, אבל כאילו הייתי יוטיוברית, אני חייבת להראות את זה שוב. תעשו לה רשימה עוקבת, תירשמו אחריה. כאילו פשוט... תירשמו אחריה. פשוט תעקבו אחריי באינסטגרם, תכלס. כאילו, אם בא לכם. היא כל כך לא הולכת להשאיר שום דבר מפה. היא תהנה לצפות בזה פשוט. גם זה אתה תהיה עסוקה, אין לה באמת. אולי תפתיע אותם. אולי תפתיע. לא צריך אבל, מיכל. אבל זה מה שנראה לך, אנחנו סומכות עליי, זה ידע יוצר. אם זה כן מופיע, תיכנסו עליי, תודיעו לי. היא לא תכניס את זה גם. למה היא משקיעה בבוגים שלה? זאת הפרנסה שלה. בואי נראה אם אנחנו עושים את זה. אנחנו עושים את זה. אני חושב שזה על ה-ASMR.
איך, סוץ. אני אוהבת את זה. טוב. נראית מחריד, אני אומרת כאילו קמתי הרגע. מושלמת, גם אני נראית כאילו קמתי הרגע. באמת קמנו הרגע? כי אני... איזה רגע, לפני איזה שעתיים. יכולים לישון את כל השעתיים. תקשיבי, יש כזה לליאת שלא סוגרת את האור אחרי שהיא עושה את מחדרים. וואי, אני שונאת שלא מכבים את האור. לא, אני שונאת שהיא עושה את זה. כן. קיצר, ישנו 3 שעות. אנחנו עייפות. מה זה עייפות? אפשר לראות את זה על הפנים שלנו. אך מרוצות, היה לנו כיף. כן, באתי להגיד שהיה ממש ממש כיף, וזה היה שווה את זה. וזהו, יש מספיק זמן להשלים שעוד שנה. נכון, יש לנו כל הסופר. ואיך קוראים לקבוצה שלנו בוואטסאפ? BYF. שזה כאילו... שזה? למה קראת לזה ככה, ליה? Best YouTube Friends. כן. נראה לי, הם עושים את זה בשביל כמה שנים. ישלחו את זה עליי. שאלה. כן, שאלה. ונפל לנו האסימון די מזמן שאנחנו ברץ. יואו, אולי נעשה טיקטוק עם ברץ עם השיר שלנו. יואו, חייב. פעם הבאה, אני אפגש עוד. קבלו קטע מגניב. אוקיי, יאללה. ברץ! קלואי תמיד הייתה ראשונה. טוב, אני קלואי, למרות שאני לא בלונדינית ואני בכלל לא דומה לה, וואו. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride. Oh, fashion, ooh. אולי פורים, נכון, יש כמה ימים שחוגגים פורים? יום אחד אנחנו נצא כאילו... נתחפש כברץ, כאילו. יאללה. ואתם לא יודעים את זה משכנעתם? אנחנו כבר התחפשת לברץ, יפה שלי. מתי? מה? בוחרים לוקים טובים שלהם? We can't do it again. We can't. נשחזר. Back down. מה נדים בשיתם שחזים? We can't back down. We can't back down. בחיים אהבתי סדרות של דבר. We can't back down. Not right now. We can't back down. Not right now. We can't back down. We can't back down. אם אתם מכירים את השיר הזה, אתה מגיעה שאת חייבת לצאת. מאיזה סרט זה? העיקר אמרת שאת חייבת לצאת. יאללה, בוא נצא. יפה שלי.